אני מגיע בבקשה למכון מאיר. אני מגיע למכון מאיר. סליחה, אדוני, סליחה. אתה הולך ישר, אתה מגיע למכון. שם ואחר במצד שמאל. למכון מאיר. אדוני, סליחה. זה ישר. תודה. ישר. תודה רבה, תודה. הרב נח. אולי יתחכה לו בבית מדרש. סליחה? סליחה? משדרים פה. מה משדרים? משדרים, משדרים פה. זה לא אמור להיות ישיבה כאן? אחי, שים את זה בפתח תקווה? תודה רבה. מה זה? באהבה ובמנה של השבוע, תודה. לאן אתה, אם אתה מבין? לישראל. מצוין. כשאתה עובר בפתח תקווה, שים את זה. סער. Ce peuple nous donne le je secret pour moi de la création. מה זה? שיעור. איזה שיעור? שיעור בצרפתית. מכון בצרפתית? אני לא ידעתי. סליחה. סליחה, כן. אחי, מה קורה? הלכתי לאיבוד, אני מחפש את הבית מדרש. בוא, בוא, בוא. שלום. אתה מתחדש. הגעתי הביתה, לא צריך להיות נבוא כל כך. בוא נשוחח קצת. אתה רוצה ללמוד עם כל השפע העצום הזה? מה האפשרויות? תנ"ך, ספר הספרים. ספר הכוזרי. מרן? זה עם הגולם, לא? גולם. אז זה הסיפור של הגולם? סליחה, הרבי גון התעורר. סליחה, אני... אני? כן, אתה, אז מי? אני? אתה רואה פה עוד מישהו? מה אתה מחפש? באתי למכון מאיר. מכון מאיר. אתה רציני, אה? אהבה, אמונה, ארץ ישראל, תורה. יפה, יפה. אז איך אפשר לעזור לך? חבר! הלו! מה זה? מכון מאיר. אתה לא יודע מה זה מכון מאיר?